אז באמת ערב טוב לכל הנשים היקרות והמדהימות והמיוחדות שמגיעות לפה שבוע אחרי שבוע בהתמדה, בעקביות. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם שפע, סייעתא דשמיא, הצלחה, ברכה, ברוחניות וגשמיות בעזרת השם. כן, כן, הביאו לי, תודה. תודה רבה. תודה, תודה רבה, תודה רבה. ראית אותי שם? איזה יופי, איזה יופי. זה המקום הכי חזק שלי שם. אמן, אמן, אמן. תודה, תודה רבה. אז באמת ערב טוב לכולכם, ותודה רבה למירב היקרה. תודה לאפרת היקרה, על כל מה שאתם עושות, לא מובן מאליו. באמת בהתמדה, אין קמח, אין תורה. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות של התורה בעזרת השם. יברך את אליה, בת גרנית הרונית בעזרת השם. ובאמת ככה חשבנו על מה לדבר השבוע. סליחה, כל החיילים שלנו. טוב, יש לנו פה גברת מאוד מאוד מיוחדת. מרשה לי לספר? כבר 17 שנים עושה שיעור. 20 שנה? אוקיי. וואו. אז 20 שנה היא עושה שיעור תורה בבית שלה, באופן קבוע עם כל מיני רבניות שמגיעות, וזיכוי רבים גדול בשכונה, שיש שם, לא חסר. איזה יופי. איזה יופי, איזה יופי. אז שבאמת משהו גדול. אז באמת, אם כבר יצא שאנחנו מדברים עלייך, כנראה זה לא בחינם. באמת הנושא של השיעור שלנו היום, קראתי לו ככה באיזשהו שם מעניין, צפרדעים, כלבים ולהבדיל, קידוש השם. אז באמת אנחנו נמצאות ככה בפרשיות שבוע מאוד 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 מעניינות. אנחנו התחלנו להיכנס לספר שמסתיימת הגלות אוטוטו ומתחילה גאולה בעזרת השם. וכמו שאמרת, להצלחת החיילים שלנו, להצלחת מדינת ישראל, אנחנו ממש מרגישים, אוקיי, את כל מה שקורה עכשיו בין הגלות והגאולה הזאת, כן, איך שזה נראה, כמה שזה מורכב, זה לא פשוט. ועם ישראל עובר חוויות בדרך. ואחד הדברים היפים שככה יצא לי לקרוא, זה מסופר במדרש ככה. אמר ראו חנניה, מישאל ועזריה, שמסרו את עצמן על קדושת השם לכבשן האש. נשאו קל וחומר בעצמן מצפרדעים, ומה צפרדעים שאינם מצויים על קדושת השם, כתיב בהם, באו ועלו בביתך ובתנוריך ובמשערותיך. אנו שמצווים על קדושת השם, על אחת כמה וכמה. אז המדרש פה מספר משהו מאוד מאוד מרתק. הוא אומר, שלום, שלום, ברוכה הבאה. דיברנו על נשים מיוחדות ומעיין נכנסת. אין טעויות בעולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז באמת המדרש הזה הוא מדרש ככה מאוד מאוד מעניין, והוא אומר לנו משהו קצת שנשמע מוזר. הצפרדעים מסרו את עצמם על קידוש השם, ולכן חנניה, מישאל ועזריה לומדים מאותם הצפרדעים איך עושים קידוש השם. צפרדע יש לה בחירה? היא בכלל מבינה לעשות קידוש השם, לא לעשות קידוש השם, מה קשור בכלל, כן? ואז חנניה, מישאל ועזריה שהיו בדרגה מאוד מאוד גבוהה, כן? זה לא אנשים שהם פשוטים. אז הם לומדים מהצפרדעים האלה, ומה זה קשור בכלל לחיים שלנו? מישהי מתכננת לקפוץ לתנור בערב שבת, מישהי מתכננת לעשות משהו כזה, אנחנו לא במקום הזה, נכון? לא משעמם לנו. יש כל מיני יצורים אחרים ששמענו שהכניסו כל מיני דברים לתנורים. ימח שמם ויאבד זכרם, לצערנו הרב, שונאיהם של ישראל. ונשאלת השאלה מה אנחנו לומדות באמת מהמדרש הזה. ומשהו ככה כל כך יפה ששמעתי מבעלי שיהיה בריא, הוא אמר לי, תראי, יש הרבה דברים בחיים שהתורה בעצם נתנה מקום לבן אדם לעשות שיקול דעת. לעשות שיקול דעת.
עד כמה אני חייבת בהלכות מסוימות של שמירת שבת. אז יש את הלכתחילה, יש את הבדיעבד, יש את המחמיר תבוא עליו הברכה. עד כמה אישה חייבת, או גבר, בעניין של צניעות. אישה לפי ההלכות שלה, גבר לפי ההלכות שלו. הקדוש ברוך הוא מפרט לנו את רצון השם. אין תורה ארטילאית, אין איזה משהו. השולחן ערוך מהרגע שבן אדם קם בבוקר, עד לרגע שבן אדם הולך לישון, כן? בשנייה שהוא פוקח את העיניים שלו, הכל מכוון. הכל מכוון. יש מצווה לכל דבר, יש דבר לכל שלב, הכל מסודר אצלנו ביהדות. אז אומרים שהצפרדעים, באמת, הקדוש ברוך הוא לא ביקש מהם לעשות פה שום פעולה של קידוש השם. היא כולה צפרדע. אבל הם החליטו, ואיך אנחנו גם יודעים שהם החליטו? כי כתוב פה בפסוק שבביתך, הם יכולים לעלות בביתך, בתנוריך ובמשערותיך. וכל צפרדע בחרה ללכת למקום אחר. אחת מתחבא מתחת לכרית, אחת מתחת לשמיכה, אחת מתחת לדלת, אחת... והיו קבוצה של צפרדעים שמחליטות להיכנס לתוך התנור. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה השליחים שלו לעשות קידוש השם, אז אנחנו מוכנות למות. מוכנות למות. בשביל לעשות קידוש השם. בשביל למסור נפש, בשביל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז חנניה, מישאל ועזריה מגיעים לסיטואציה שנבוכדנצר מעמיד פסל. ויש דיון לגבי הפסל הזה, האם זה היה ממש פסל של עבודה זרה, האם היה חייב למסור עליו את הנפש, או לא היה חייב למסור עליו את הנפש. ואז חנניה, מישאל ועזריה אמרו, גם הצפרדעים האלה לא היו חייבות. הייתה יכולה ללכת לכרית, הייתה יכולה ללכת לשמיכה, הייתה יכולה ללכת לאלף ואחד דברים. אבל הם בחרו בכל זאת ללכת לתנור. אז הם נסעו קל וחומר בעצמם, והסכימו ללכת בעצם מה? לגובה האריות. להישרף על קידוש השם. אז כשאנחנו מסתכלות הרבה פעמים על החיים שלנו, אנשים שואלים, כן, יש שאלה בגמרא שאומרת, מה ההבדל בין הדורות הקודמים, ברוכה הבאה, לבין הדורות של עכשיו? למה אז הקדוש ברוך הוא היה עושה להם ניסים מעל הטבע? חוני המעגל נכנס לתוך עיגול, אומר לקדוש ברוך הוא, תקשיב, עד שאתה לא מוריד גשם, אני לא יוצא מפה. רוצות לעשות ניסיון? כבר שבועיים לא היה גשם. אמרו ירד היום. אמרו. אז... אוקיי. אז תחשבו מה זה. מה נשאר לנו? אז תחשבו שאנחנו עכשיו, בסדר? אני, הרבנית, עומדת פה, אומרת השם, עד שאתה לא מוציא מים, אני לא הולכת הביתה. כן, הרב ברוך, אי אפשר, יכולה להישאר פה גם שנה, נכון? אין בעיה. מה היה בדורות הראשונים האלה כל כך מיוחד? למה הקדוש ברוך הוא כל כך אהב אותם? למה הוא כל כך אהב את הדור הזה? אבל מה זה הפשטות? תדייקי, מה זה הפשטות הזאת? זה תמימות. כן, אבל מה זה הצינור הנקי הזה? מה היה בדורות הראשונים ש... בול. תגידי בקול, מה? מסירות נפש. זאת אומרת, הדורות הראשונים של חוני המעגל, כן, של כל התנאים, אנחנו רואים, כן, גיני, חלוק לי מימיך. את עוברת ליד הנהר עכשיו, את הולכת לטיול בירדן, ירדן, חלוק לי מימיך. איזה יחלוק לך מימיו? יעלה, ייקח אותך לטיול בקייקים שם. מה את יכולה להגיד כזה דבר? אז מה קרה בדורות האלה של פעם, שבעצם חסר לנו היום? אז הגמרא גם עונה על זה. הגמרא באה ואומרת שהם עשו במסירות נפש. כשהם ראו שהם לא חייבים לעשות כל מיני דברים כלפי הקדוש ברוך הוא, הם החליטו שדווקא שמה הם לא עושים חשבונות של מה שחייב, אלא הם עושים מעבר למה שחייב. תחשבי סיטואציה שאת עכשיו בבית. אני לא שוכחת שיום אחד שמעתי הרצאה של הרב ניסים יגן, והוא אמר שמה, נכון שלפעמים אישה באה לבעלה, אומרת לו, משה, אתה רוצה לאכול?
ואז הוא אומר, ובלב שלך, את מתה שהוא יגיד לא. כי מה זה אין לך כוח לבשל לו? אבל לא נעים, מה, למדת בהדרכת קלות שאת צריכה להציע לו אוכל. אז מה את אומרת? משה, אתה רוצה לאכול? ובלב שלך את אומרת, אם הוא אומר לא, 3 פעמים מזמור לתודה. ואז הוא אומר לך, כן, אני רוצה כבש בתנור. ואז, איזה באסה, כן. לקרוא פרק כף. או כאפה, כן. מה זה הדבר הזה, כן? זה קשה. מה עכשיו עשית לי כזה דבר? למה? כשקשה לך לעשות בשבילו, זה קצת מעיד על חסרון אהבה. כשאישה אוהבת את הילדים שלה, יש אימהות שיש להן מסירות נפש עבור הילדים. מסירות נפש. היא לא תישן בלילה, היא לא תקום. הילדה צריכה להיכנס לסמינר, עד שזה לא יהיה הסמינר הכי טוב. בדיוק בעלי סיפר לי, אומר, יש לו איזשהו חבר. היה ילד היפראקטיבי, לא היה ישיבה שלא זרקה אותו. זה היה הוא ועוד חבר שלו. זוג, כן? לא בעלי. לא, בעלי הוא מהזן השקט. אבל אחד מהחברים שלו, שהוא אומר לו, תקשיב, אני וחבר שלי, לא היה ישיבה שלא זרקו אותנו. לא היה משהו כזה שלא עפנו משם. לא היה. היה לו קשב וריכוז. הוא אומר, אתה יודע למה אני היום סיימתי רב עיר והוא מסכן זרוק ברחובות? הוא אומר לו, לא בזכותי. אמא שלי. אמא שלי קלטה שיש לה ילד בלגניסט. גאון, אבל בלגניסט. הלכה מישיבה לישיבה, מרב לרב, מבן אדם לבן אדם, הפכה את העולם, עשתה לו אבחונים, עשתה לו טיפולים, הפכה את העולם, השאירה אותו בתוך עולמה של תורה. היום הבן אדם הזה רב עיר. רב עיר. זה לא דבר שהוא פשוט, כן? בן אדם מוצלח מאוד, מבורך מאוד, פעיל מאוד, כן? עושה הרבה. ולעומת זאת, השני, שאימא שלו ניסתה, באמת ניסתה, אישה טובה, הלכה פעם, פעמיים, דיברה פה, דיברה שם, אמרו לה, גברת, הבן אדם, שלום וברכה, הבן אדם, יש לו בעיות של קשב וריכוז, הוא לא יצא תלמיד חכם, הוא לא יצא רב, אם יצא דתי תגידי תודה. קשה לו אפילו לקרוא, מה את רוצה? אז היא ניסתה, פעם, פעמיים, ואז מה? התייאשה. התייאשה. עשתה מה שהיא חייבת בתור אימא, וכאן אימא היא נעצרה. כיוון שהיה פה פחות מסירות נפש, היה פה גם פחות סייעתא דשמיא. כי הקדוש ברוך הוא מחכה שאת תשברי את תקרת הזכוכית של החיים שלך. לכל בן אדם בעולם יש תקרת זכוכית. יש משהו שבעצם לפעמים את מרגישה שזהו, עשיתי. זהו, עשיתי מה שאני יכולה. זהו, עשיתי את מה שאני מסוגלת. מה קשור שאני אצליח מעבר לזה? מה קשור שאני אעשה יותר מזה? אבל תדעי לך, ואנחנו רואים את זה לפעמים כשבן אדם הוא עייף. תעשי מבחן עם עצמך. לפעמים אנחנו זכותות מעייפות. נכון? במיוחד אמהות ברוך השם, משפחות ברוכות ילדים, לפעמים אני מרגישה שמשהו מעל הטבע סוחב אותך כבר. אבל אם את תיכנעי, אוקיי? ואת תגידי, אוקיי, אני עייפה. עכשיו, לפעמים, ברוך השם, משפחות גדולות, חלק גדול מהחיים את עייפה. אז כל החיים תלכי לישון? אז מה אחד הדברים ששמעתי מהרב פנגר, וזה כל כך אמיתי וכל כך נכון? הוא אומר, לפעמים כשבן אדם מאוד מאוד עייף, זה סוג מסוים של תקרת זכוכית שהגעת בחיים שלך. אם את תלמדי טיפה, לתת איזושהי לחיצה שמה. להגיד, אני לא הולכת לישון עד שאני מתפללת. אבל איפה אני אתפלל עכשיו? אני לא יכולה להתפלל עכשיו. העיניים שלי סגורות, הפה כבר לא נפתח. אני לא הולכת לישון עד שאני מתפללת. אני לא הולכת לישון עד שאני מתקלחת. יש נשים שלא מבינות את החשיבות של המקלחת. היא חושבת שהיא מתקלחת רק לעצמה. קיים. תשאלי את אחותי, בתור מנהלת של שאול תמרוקים, נכון? היא מספרת על בעלים שמגיעים ומתעניינים בדאודורנטים. ואומרים לה, אולי את תגידי לאשתי שפשוט תשתמש בדאודורנט,
כי לי לא כל כך נעים להגיד לה, אז אם זה יבוא ממך, ותביאי משהו שיחזיק מעמד 48 שעות, שהיא בין כך לא שמה, זה יחזיק מעמד כמה שיותר, וזה לא פשוט, לא פשוט, ואז זה גורם לכל מיני מכשולות, אוקיי? אוקיי. חלילה. היה לה תלמידות שככה הם היו רגילות מהבית, שהן היו מתלכות משבת לשבת ועם הראש מלא קינים, כן? והיא אומרת שהיא לא ידעת, ואחרי זה הגיעו תלונות מהבעלים והיא הייתה מדברת איתם, היום זה לא אותו דבר, זה לא אותו זה משבת לשבת הם לא מבינות שמשהו לא בסדר והראש מלא קינים ומטבח פחות מצופה והיא אמרה שהתחילה לדבר איתם על זה חזק. אז זה באמת דברים שאנחנו צריכות לשים לב. אני זוכרת לפני 17 שנה, כשאני למדתי הדרכת כלות, הרבנית יפה מלכה מבני ברק היא זאת שלימדה אותנו. היא אמרה לנו, אישה לובשת בגד פעם, ספק פעמיים. משם אוטומטית זה הולך לכביסה. אוטומטית. ומקלחת זה דבר שהוא הכרחי, זה לא המלצה, זה לא בערך, זה לא כמעט, זה לא אולי, זה לא רק בקיץ מעל 45 מעלות, לא. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אז כשאנחנו מדברים על לשבור את תקרת הזכוכית, לפעמים זה יהיה בתפילה, לפעמים זה יהיה בעוד כמה דקות שאני מרוויחה במקלחת, לפעמים זה יהיה בכל מיני מצוות מסוימות, שגם אם אין לך חשק לעשות אותם, הקדוש ברוך הוא ציווה אותך. הקדוש ברוך הוא שחשובה לו הקדושה בעם ישראל, אז הוא ביקש ממך שגם אם את מאוד מאוד עייפה, את אחראית לדאוג לקדושה של עם ישראל. ככה בשביל זה הקדוש ברוך הוא הביא אותך. אז לפעמים כשאת עושה עוד קצת מאמץ, ניסית ללמוד משהו, לא הצלחת. אני זוכרת שאני הייתי צריכה להשלים את התואר שעשיתי. מכל מיני סיבות התחלתי והייתי צריכה לעשות איזושהי הפסקה. ואז ניגשתי לכמה וכמה מקומות ואמרו לי, מה פתאום? עבר יותר מדי זמן, את לא יכולה להשלים. עברתי למקום נוסף, אמרו לי אותו דבר, מה פתאום? עבר יותר מדי זמן, את לא יכולה להשלים. עברתי ככה משהו כמו 5-6 מקומות, 5-6 מקומות, כולם עונים אותו דבר. באיזשהו מקום אתה מרגיש קצת חלישות הדעת. אתה אומר לעצמך, אז מה הסיכוי שאני אצליח? אבל אמרתי לעצמי, שרונה, עוד קצת עקשנות, יבוא המקום שייתן לך את האישור, ואת תמשיכי משם. אז זה לא הלך לא בראשון, לא בשני, לא בחמישי. אני לא יודעת אם בסוף זה הלך משהו בסביבות ה9 או ה10. ואומרים שההבדל בין אדם שמצליח לבין אדם שלא מצליח, זה לפעמים עוד קצת עקשנות. גם, אבל לפעמים מה קורה לנו? אנחנו חושבות על עצמנו מחשבות לא נכונות. אני לא מסוגלת, אני לא יצליח לעשות הרבה דברים בבת אחת. אני לא יצליח גם לעבוד, גם ללמוד, גם לטפל בילדים. אני לא יצליח לרצות את בעלי ולעשות עוד 1001 דברים, וגם את כל הילדים, וגם להיות עובדת השם, וגם. אם את תחליטי שככל הנראה רובנו לא מנצלות את כל הכוחות שהשם נתן לנו. המחקרים אומרים שכנראה שאדם מנצל רק 5% מהמוח שלו. 5%, אתם יודעים מה זה אומר 5%? שזה אומר 95% חסר שימוש. וואלה, מוח חדש, תוכל למכור אותו עם שקית. ועם כל זה יש בעיות של קשב וריכוז. ואת אומרת, שישתמשו בכל 100 מה יהיה, כן? אז מה זה בעצם בא ואומר לנו? שאם אנחנו רוצות להשיג הישגים בחיים שלנו, שום דבר לא משתנה בעולם אם אין מסירות נפש. אם אין מסירות נפש. את רוצה לחתן ילד, תעשי מאמץ. תעשי מאמץ. תבדקי מה איתו. דיברה איתי מישהי, הייתה אצלי השבוע, היא כבר מעל גיל 30. דיברתי עם האמא, בחורה מדהימה, מקסימה, צדיקה, נאה, הכל בסדר. מה מסתבר? לפני משהו כמו 7-8 שנים,
אבא חלה באיזושהי מחלה, הילדה הצדיקה הזאת לקחה על עצמה לטפל באבא מכל הלב. רק מה שקרה, שזה לקח כל כך הרבה שנים, הטיפול בו, ברוך השם, הוא נשאר בחיים, הצילה אותו, הכל בסדר, כן? אבל היא שכחה להתחתן. והאמא שכחה, מה? לדאוג לה להתחתן. לדחוף אותה. כמה זוגות היום לא שמים לב שהזמן עובר ונשארים ברווקות מאוחרת כי לא התעוררו בזמן. כי ההורים לא דחפו בזמן. מי שלא מקשיב זה כבר בעיה אחרת. צריך למצוא ערוצי תקשורת עם הילדים, ויש סיבה גם כן למה לא מקשיבים לנו. כן? כשלא מקשיבים לנו, יש סיבה למה לא מקשיבים לנו. אז אם לא דרכנו, לנסות דרך אנשים אחרים. אבל עצם זה שאנחנו לפעמים, לא דוחפים מספיק, לא מוכנים קצת למסור את הנפש בתור הורים. אז אני הופכת להיות חופרת. כן, אבל את יודעת מה, כשחופרים גם יוצא זהב. אם לא חופרים, את מוצאת בלטה. הנה, פה יש קרמיקה, נכון? את לא יודעת מה יש מתחת. אבל אם תזיזי, כן? אז או שתמצאי זהב, בדורנו את גם יכולה למצוא חמאסניק. נכון? תלוי כמה תחפרי. אז באמת, במקום הזה שאנחנו ככה מבינות, כל מקום בעזה זה פשוט לא יאמן. אתה אומר לעצמך, וואלה, כולם באמת קבלנים שם. זה לא רק בעזה, זה עבוד. כן, לצערנו הרב. באמת שרק הקדוש ברוך הוא יפר עצתם ויקלקל מחשבתם הרעה, באמת. אמן. זה בקשה מאוד מאוד חזקה, תיפול עליהם אימתה ופחד, שהקדוש ברוך הוא ייתן פחד בלב שלהם, שהם פשוט יהיו משותקים, שלא ירצו ולא יחשבו. אמן, בעזרת השם. יש לך זכות גדולה של זיכוי הרבים. אומרים, מוציא יקר מזולל כפי תהיה. אדם שיש לו זכות של זיכוי הרבים, צריך לבקש ממנו ברכה. אז תברכי הרבה את עם ישראל, יש לך זכויות גדולות. אני רואה, אני שומעת, נכון. עם כל השמות של כל מיני אנשים שאני מברכת. ירבו כמותך בישראל. אז כתוב כזה דבר, תראו איזה משהו יפה. תנו רבנן, בשעה שהפיל נבוכדנצר הרשע את חנניה, מישאל ועזריה לכבשן האש, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, בזמן הזה, לך ותחיה מתים בבקעת דורה. כיוון שהחיה אותם, באו עצמות ותפחו לו לאותו רשע על פניו. אתם יודעים מה היה לו במזנון? לך יש קרמיקות מפוקסום וכל מיני כאלה, כן, בקבוקים, עניינים. לנבוכדנצר היה תחביב. סוג של יחיא סינואר כזה, כן? מוצר כזה, כבר פגשנו לא מזמן יצור כזה, נכון? אז היה לו תחביב לקחת עצמות של בני אדם ולעשות מזה כלי הגשה. אחרי ה7 באוקטובר אנחנו כבר לא שואלים כאלה שאלות. זה הכל אפשרי. מסתבר שיש אנשים שהם מטורפים, והנה, זה היה התחביב שלו. דרך אגב, הוא היה גם אוכל ארנבת חיה, אז כנראה שזה על אותו משקל. יכול להיות, כן, משהו כזה. ואז כתוב, כשהוא בא, אוקיי? יחזקאל עושה את תחיית המתים. מה קורה? העצמות של אותם האנשים שהוא הכין מהם בקבוקים, צלחות, כוסות, מה קורה להם? מתחילים לזוז מהמזנון. עכשיו, זה לא רעידת אדמה. המזנון, החפצים בפנים מתחילים לזוז, והוא נבהל, הוא אומר, וואלה, מה קרה פה? כולם, את רואה שלדים, רגליים, ידיים, מתחילים לחזור לגופות כדי לקום. אז הוא שואל את היועצים שלו, מה זה? מה טיבן של אלו? מה הולך פה? תסבירו לי. אמרו לו היועצים שלו, חבריהן של אלו מחיי מתים בבקעת דורה. חבר שלהם עכשיו עושה תחיית המתים, אז הם כולם הלכו לרוץ לשם. פתח ואמר, תראו מה זה. התוהי כמה רברבין, ותימוהי כמה תקיפין, מלכותי מלכות עולם, ושלטני עם דר ודר. אותו משפט שאנחנו אומרות בתפילה, אני התעלפתי שבעלי אמר לי את זה, אמרתי לו, זה הוא אמר את זה? והכניסו את זה לסידור שלנו? אתה רציני?
אומר כן, נבוכדנצר. תחשבי עכשיו יחיא סינואר אומר, לא יודעת מה, רק בצה"ל ננצח. לא, מחר את רואה את זה בברכת המזון. הכניסו את זה. כן, חכי. אז הוא אומר, תראו מה זה, פתח ואמר, הוא בעצם בא ונותן שבח אדיר לקדוש ברוך הוא. משהו מדהים שכן, הוא מעלל את השם. הוא אומר, התוהי כמה רברבין, כן, זה משהו עצום, רבבה, כן, כוח, משהו אדיר. ותימוהי, אני תמה, כן, כמה תקיפין, איזה תוקף יש לקדוש ברוך הוא, איזה עוצמה, ששליח שלו פה עומד בארץ, עושה תחיית המתים, עצמות זזות במזנון שלו מתחילות להתחבר לגופה. אז הוא אומר, ומלכותי מלכות עולם, מה אני רואה מפה? שהמלכות של השם זה משהו לעולם, זה משהו נצחי. זה משהו שלא שווה בשבילו לאבד. לפעמים אישה מתלבטת, אני אהיה יותר צנועה, אהיה פחות צנועה. אני אקפיד על עצמי יותר, אני לא אקפיד על עצמי יותר. אני אלך בצורה איכותית יותר או פחות. מלכות של השם היא מלכות לעולם. אל תמכרי את הקדושה שלך בעד נזיד עדשים. בעד 2-3 מחמאות שאולי יגידו לך באיזה אירוע או לא יגידו לך באירוע. אל תמכרי את זה בעד נזיד עדשים. כי המלכות של השם היא מלכות עולמית, נצחית. ויצר הרע משלם במזומן. באותו רגע הוא משלם. ויצר הטוב, הוא אומר לה, חכי, אם תחכי, יש שכר לפעולתך. בסוף החודש יש תשלום, אבל תחכי. ולפעמים קשה לנו לחכות. אז אומר פה נבוכדנצר, ושלטוני עם דר ודר, כן? השלטון שלו זה כל דור ודור. אומר רבי יצחק, יוצק זהב רותח לתוך פיו של אותו רשע. ואז מה קרה? שאלמלא לו בא מלאך וסתרו על פיו, ביקש לגנות כל שירות ותשבחות שאמר דוד בספר תהילים. עד כאן. זאת אומרת, כשהוא מתחיל ככה לשיר לקדוש ברוך הוא, בתוך הלב שלו מתחילה להתעורר גאווה. תראו מה זה גוי. שיר למעלות אחד הוא אמר, אף על עצמו כבר. ואז מה קורה לו? הוא אומר לעצמו, מי זה דוד המלך? תראה איזה שירה משובחת יצא לי לכבוד השם. תראה איזה משהו אדיר. ישר נוצר קטרוג בשמיים שכזה גוי ככה מעלל את הקדוש ברוך הוא. בא מלאך ומה עשה? הוריד לו. נכון? נתן לו סתירה, פאף. רק קיבל סתירה, הפסיק לשיר. אמר יאללה, נותנים כפות, אני לא רוצה. אז אומרים, תשימו לב שהגוי הזה הגיע לשיא ההתעלות שלו. תחשבו מאיזה מצב הוא היה, כן? אוכל בקערות של עצמות של אנשים, והוא מגיע למצב שהשבח שלו נכתב בתוך הסידור. זה לא דבר שהוא פשוט, זה לא משהו של מה בכך. ובכל זאת בא הקדוש ברוך הוא ועושה לו ניסיון. נותן לו סתירה. וכשהוא נותן לו את הסתירה הזאת, הוא באופן אוטומטי לא מסוגל להמשיך לשבח את הקדוש ברוך הוא. הוא נעצר. באים מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים לו, אתה שם לב את ההבדל בין העם שלך לבין הגויים? הם משבחים אותך כשמה? שטוב להם, שהם למעלה, שהם ביידן. In God we trust. סבבה לרשום את זה על דולר. מה, אתה אמריקאי, חי בתוך הלוקסוס, נכון? ג'ו ביידן, מלך של כל העולם. אז מה אכפת לך לרשום על הדולר? In God we trust. בוא נראה אותך יהודי, עובר את 7 באוקטובר, עובר שואה, עובר פוגרומים, ואז תגיד את אותו דבר. בוא נראה אותך שמה. אז בא דוד המלך ואומר, תשימו לב את ההבדל. הוא אומר, צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא. ומצד שני מה הוא אומר? כן? הוא בא ואומר שמצד שני, כן? כשטוב לי, כוס ישועות אשא, ובשם השם אקרא. מצד אחד כוס ישועות אשא, כשטוב לך, שזורם לך,
שהדברים מסתדרים, ילדים מקשיבים לך, מתנהגים יפה, טוב לך עם בעלך, הדברים מסתדרים, הכסף דופק בחשבון, ברוך השם. אז כוס ישועות אשא, איזה כיף להגיד תודה להשם שטוב לך. איזה משמח זה להגיד תודה להשם. וואי, מזמור לתודה, איזה יופי. קניתי בית, קניתי אוטו, נולד לי בן, איזה כיף, סבבה. אבל היופי של עם ישראל היה במלחמה היפה הזאת, שכמה שהיא קשה, ככה היא מדהימה, שיצא פה שבח והלל של הקדוש ברוך הוא, מהאנשים הכי פשוטים בעם ישראל. ראו אנשים שאתה אומר לעצמך, אימא'לה, אם הייתי פוגשת את הבן אדם הזה ברחוב, הייתי אומרת לעצמי, בחיים לא הייתי חושבת שהוא יעמוד בהרצאה של הרב פנגר ויגיד, תקשיבו, אני לא בן אדם דתי, אבל אני ראיתי את אלוקים בעיניים שלי, ואני ראיתי את ההצלה, ואני ראיתי את כל מה ותחשבו, כן? זה אנשים שיצאו מתוך הטבח. זה שהם נשארו בחיים בפוקס, מה שנקרא, כן? אלוקים הציל אותם. מה הם ראו עד שהם נשארו בחיים, כן? עד שהם נשארו בחיים, מה הם ראו? ובכל זאת הוא בא ואומר, קבל עם ועדה, אני רוצה להגיד מזמור לתודה. אני רוצה להגיד השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אני רוצה לשבח את הקדוש ברוך הוא ליד כולם. לא בן אדם אחד. לא בן אדם אחד. עשרות של בני אדם. עשרות של בני אדם. כי זה העוצמה שלנו בתור עם ישראל. לבוא ולדעת שלא רק שהשם עשה. השם עשה, כולם יודעים. רוב העולם היום מאמין באלוקים. רוב העולם. הבעיה זה לא זה. הבעיה היא היום שהאם אני מסוגלת להבין שלא רק שהשם עשה, אלא השם כיוון פה לטובה. השם מנסה לעשות פה איזשהו מהלך לטובת עם ישראל. אז נכון, היום אני לא מבינה, אבל הוא כן מבין. הוא כן מבין. כמה פעמים בתור הורים אנחנו יודעות שכשאמרתי לא לילד שלי, יש לי סיבה למה אמרתי לא. ולא תמיד אני יכולה להסביר לו למה אמרתי את הלא. והוא לא תמיד יראה בקוצר הראייה שלו למה אמא אומרת לו, אל תלך לכאן, אל תתחבר איתו, זה בסדר, זה תעשה, זה אל תעשה. אבל זה המקום שלנו להגיע למקום של ענווה. ענווה זה אומר, השם יודע לאיפה הוא מוליך את כל אחת ואחת מאיתנו, גם בתור עם וגם בתור אדם. גם ברובד הכללי שלנו, של עם ישראל כולו, לאיפה אנחנו הולכים? הולכים לצאת מעזה? מי הולך להוציא אותנו מהמקום הזה עכשיו? ואם אנחנו הולכים, למה מתו שם כל כך הרבה חיילים? למה? למה כל כך הרבה חיילים עכשיו נשארו בלי רגליים? על מה? למה? זה שאלות שלא בטוח שאנחנו נדע גם בעוד שבוע ובעוד חודש את התשובה. אבל אנחנו אומרים בתפילת ראש השנה, אל נורא עלילה. מה זה אל נורא עלילה? כן? לסרט קוראים גם עלילה, נכון? מה זה עלילה? זה עלילה. עלילה זה שאת רואה חלקים, אבל יש מהלך כללי. יש מהלך כללי. יש סרט שהוא סרט שלם. אל תראי רק חלק. תאמיני שיש כאן איזשהו מהלך כללי שהקדוש ברוך הוא מנסה להעביר עכשיו בעם ישראל כעם ובחיים שלך בפרט. לא תמיד את תביני למה את תקועה בתוך דירה קטנה. לא תמיד את תביני למה יש לך איזה בעיה עם איזשהו ילד והדברים לא מסתדרים. לא תמיד תביני למה הדברים לא מסתדרים עם בעלך. לא תמיד תביני למה את תקועה באיזה מקום עבודה כבר 10 שנים, 15 שנה, מנסה לצאת משם, לא מצליחה. יש מישהו שמבין. יש מישהו שרואה הרבה, רק צריך את הענווה הזאת להגיד לו, הקדוש ברוך הוא, איך אומר דוד המלך? תחשבו דוד המלך, איזה עוצמה, איזה גדלות, זה לא בן אדם פשוט.
רגל רביעית במרכבה. מלא רוח הקודש. היה שופט של הסנהדרין. מה הוא כותב בתהילים? טעיתי כשה עובד בקש עבדך. השם, אני כמו כבש. מה. נשמה, אתה דוד המלך. מה כבש? מה כבש? ממול השם, אני לא מבין כלום. ממול השם, אני מרגיש כמו אותו כבש שיש לו רועה, והוא סומך עליו לאיפה הוא ייקח אותו, למה, כמה, מה הוא ייתן לו לאכול, מתי הוא ייתן לו לאכול, מתי הוא יוציא אותו לאח, ומתי הוא יחזיר אותו, אני לא יודע. כאן אני כבר לא דוד המלך. כאן אני כמו כבש, אני ממול השם. מה זה כבש? בהמה זה במה. לא מבינה כלום. לא מבינה כלום. יש לה עיני עגל, מסתכלת עלייך ככה, לא יודעת. מה את רוצה? לא מבינה. ממול השם, אל תנסי להיות יותר מדי חכמה. אל תנסי. הדור שלנו סובל מעודף חוכמה. אתם יודעים מה קורה היום עם ההצפה של הידע דרך האינטרנט? דיברו איתי מורות לא דתיות, פרופסוריות. הן אומרות היום הכוח של מורים הלך. פעם תלמידים לא היו יודעים כלום. מורה הייתה באה עם כל הידע. מתחילה לשפוך והתלמידים, וואו, פשיו, אוטובוס שלם היה שם, כן? קולות. כל דבר שהמורה מלמדת אומרת לה, כן, אני ראיתי את זה אתמול באינסטגרם, ראיתי את זה אתמול בוואטסאפ, ראיתי את זה אתמול, ראיתי סרטון. מה קרה לך, המורה? את בכלל לא יודעת. חכי, בוא אני אסביר לך. המורה שותקת, הוא קם, מתחיל להסביר. מה קרה? הגולם קם על יוצרו. אנשים חשבו שהעודף ידע הזה יהיה מצוין, יהיה ברכה, אבל הם שכחו מה שלמה המלך אמר. מוסיף דעת, תגידי ליאורה? מוסיף מחוב. מוסיף מחוב. מחוב. מוסיף מחוב. שבן אדם הרבה פעמים מרבה חוכמה, אתה מבין בכל כך הרבה תחומים, אתה יודע כל כך הרבה תחומים, החיישנים שלך הפכו להיות כל כך מחודדים, ממילא לקח בחשבון שאתה גם קצת תסבול יותר. זאת אומרת, מסיבה מאוד פשוטה, אני אתן לך דוגמה. אנשים, רופא, שכשהיה קורונה, הוא רופא. ובן אדם בא עכשיו למרפאה. אני זוכרת את הרופאים שלנו בארנונה שמה, עם הכפפות, עם כל המסכות, מנסים לא לגעת באנשים תוך כדי בדיקה. ואת רואה, תשבו רחוק, אל תנשמו תוך כדי הסבר למה אתם חולים. לא יודעת, שתעלו לתוך הכוס, לתוך הקנקן, לתוך הבקבוק. עכשיו, את רואה בעיניים את החרדה. למה? הוא רופא. הוא מבין יפה מאוד מה זה למות מחנק, כן? ואת רואה שם אנשים, דוקטור, רק רציתי להגיש לך, אפילו לא שם יד, שוטף אותו, למה? הוא מבין בדיוק מה קורה, הוא לא מבין מה זה חיידקים, הוא לא יודע, הוא בוריס מהמאפייה, מה אתה רוצה ממני? אני מכיר בורקס. אני לא יודע מה אתה רוצה ממני, אני עושה אפצ'י, אני רואה ממטרה, אני לא מבין עכשיו חיידקים, קריוס ובקטוס באו אליך. אני לא מבין את זה, אני פשוט, אני סובל פחות, אני יותר מבין, אז לכל דבר יש מחיר. אז הדור שלנו היום סובל הרבה פעמים מקצת עודף ידע, עודף חוכמה. אם את יודעת את כל החדשות, כנראה שאת קצת תסבלי מחרדות. משוואה פשוטה. כל חצי דקה את שומעת שגילו מנהרות בצפון. אחרי דקה את מקבלת הודעה, לא, גם ביוש. אוקיי. אחרי חצי דקה, שכחנו להגיד לכם, יש 50 מטר מתחת לאדמה בעזה. זה מציף אותך. עכשיו, שמתם לב שאת שומעת חדשות, יש מנגינה בהתחלה. אני חושבת שלנביאים היה צריך לשים את המנגינה של החדשות שיש במדינת ישראל לפני החדשות. עכשיו, בסדר, שיש מלחמה, בסדר, שימו את המוזיקה של ההתרגשות, הבנו. אבל לפעמים לא היה כלום במדינת ישראל הרבה שנים. למה חייב להגיד שעץ, תפוזים, נפל במין דרמה כזאת, כאילו, אתה רק מקבל התקף לב, לא שמעת שום דבר בחדשות, אתה כבר מקבל התקף חרדה, חבל. אז העודף הצפה הזאת היא בעצם מוריד אותנו, מחליש אותנו. אנחנו צריכים בדור שלנו
קצת לפתח תמימות. יש אנשים, דרך אגב, המחקרים אומרים את זה, שאנשים שסובלים מדיכאון הם אנשים מאוד ריאליסטים. ולפעמים את מנסה לבוא לכל מיני אנשים ולנסות קצת להרים אותם מהנתונים, כן? יש אנשים שהם רואי חשבון. חשבתי על זה פעם, למה לרואי חשבון קוראים לו? כי רק חשבון הוא רואה. הוא לא מצליח מסכן לראות שום דבר אחר, כן? הוא רק רואה חשבון. אז כשיש לו רק מספרים ממול העיניים ורק נתונים ממול העיניים, הוא כל כך נצמד לנתונים, הוא לא מסוגל לחשוב על מעבר. הבנקאית שעזרה לנו ככה לקבל את המשכנתה, אז היא דיברה איתי ודיברה עם אחי, ואז היא אומרת לו, וואי, איזה כיף לך שיש לך אומץ לעשות כל מיני מהלכים וכל מיני דברים, ואיזה יופי ואיך אתה עושה. היא עושה לו, בעלי, אתה לא מבין מה זה. רואה חשבון. כל פעם הוא חושב להשקיע בנכס, ואז הוא לוקח דף. ומתחיל לעשות את כל הנתונים, למה כן, למה לא. מבחינה מספרית, ככה, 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 ככה. עד היום אנחנו תקועים בתוך אותו בית, לא קנה כלום. יש כסף, יש הכל. רק כל עסקה בסוף הוא מגיע למסקנה שהיא לא שווה. מרוב חשבונות. מרוב חשבונות. במקום לעשות חשבונות, אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו. אדם צריך לעשות את כמה שהוא יכול בחריצות, לא בעצלות, חלילה, לא בעצלות. אבל לדעת שמעל מה שאנחנו עושים, יש את מי שנותן לנו הצלחה בתוך מה שאנחנו עושים. ראיתי פה ככה משהו יפה. וואלה, נראה לי נבהלתם מהקורונה. יש עכשיו כן, זה הריאות מתנקות. הריאות מתנקות, זה חידוש כנראה. יכול להיות, כן. מסופר, סיפר את זה הצדיק הרב שלמה גולדמן, והוא אמר ככה, כן, זה האדמו"ר הרביעי של חסידות זוויל, הוא אמר, כל פסיעה שאדם פוסע עבור הזולת, הוא חוסך 1,000 פסיעות עבור עצמו. שומעות? זה משפט עמוק. כל פסיעה שאת פוסעת עבור הזולת, את חוסכת לעצמך 1,000 פסיעות למען עצמך, לרוץ על עצמך. לא תהי יכולה, לא תלכי לרופאים. שבן אדם עושה בשביל מישהו אחר ומתאמץ, מה אומר דוד המלך? אך טוב וחסד, מה? אומרים המפרשים, אם אתה תהיה עסוק בלרדוף, כן, אתה תרגיש שהחסד רודף אותך, כן? לפעמים אתה מרגיש, וואי, מה, גם זאתי רוצה עוגה? מה, גם להיא יש בר מצווה? אבל שנייה, אבל עוד לא הספקתי לטפל בילדים. אבל רגע, וגם בעלי צריך משהו, וגם אמא שלי, וגם דודה שלי, וגם סבתא שלי. ואת עושה את ההשתדלות. איך אמרנו? במסירות נפש. קצת מעבר לכוחות שלך. קצת מעבר, כן? מרימה קצת את תקרת הזכוכית. אז אומר פה האדמו"ר מזוויל, כשאת עושה צעדים בשביל אנשים אחרים, צעד אחד, את חוסכת 1,000 צעדים בשביל עצמך. למה? כי על כל בן אדם נגזרה מנה של צער שלא נדע. יש סך מסוים של איסורים שבן אדם צריך לסבול. רק מה? או שבן אדם יצטער בשביל אנשים אחרים. את עוזרת למישהי, הבטחת שתעשי עוגה. את נוסעת למכולת, קנית את כל המצרכים, וואי, שכחתי את הקמח, שוב, חוזרת עוד פעם, מזיעה, נרטבת בגשם, הולכת, וזה, הילד בוכה, צורח, מכינה את העוגה, עד שאת מכינה, עד שהיא מוכנה, רגע, שלא תשרף, פותחת, סוגרת, בודקת, דוקרת, נכון? אחר כך שמה נייר כסף, מקשטת אותה, שתיראה טוב, שתיראה יפה, רגע, אני אפנה את כל המדף במקרר, זה עוגה של קומות, שלא תערס, שהקלה לא תצא עקומה, שידעו שזה לחתונה, נכון? התאמצת? היו פה קצת איסורים, נכון? היו פה מאמצים.
היו פה מאמצים. כל דבר כזה נחשב בשמיים, במקום מה? שלום, גברת כהן. כן, רצינו להגיד לכם מהתלמוד תורה, הכל בסדר, הכל בסדר. כן, מכירים את הטלפון? רק רצינו להגיד לך שמשה עף ונשברה לו הרגל, אבל הכל בסדר, לא נשבר לו הראש, אוקיי? ואם את יכולה מהר לבוא לקחת אותו, נראה לנו שהוא צריך גבס. ואז מה את קורא? את נרטבת, את מתקררת, את יוצאת בחוץ, את צריכה הפניה לרופא, רגע, את עומדת בתור, את מחכה, עד שהרגל שלו מבריאה, נכון? ואז ביקורת, ואז זה. מה השם אומר לך? את יודעת שאת יכולה להחליף? אם תקחי על עצמך מצוות, חסדים, מתנות שאת עושה לאנשים אחרים, אכפתיות מבני אדם אחרים, אז אני יעזור לך ויוריד לך מכל ההטרדות שיש לך ממקומות אחרים. כי אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ואז מה יקרה? ושבתי בבית השם לאורך ימים, אני אוכל לשבת, אין לי טרדות, אין לי כלום, שכינה עליי, איזה כיף. זה ממש גדול. זה דבר עצום, זה דבר עצום, שאם אנחנו נדע, לפעמים אישה לא רוצה לטרוח בשביל בעלה. בשביל השכנה, עד סוף העולם. למה? שבשכונה יגידו שהיא צדיקה, שהיא מתוקה, שהיא בונבוניירה, אין כמוה בכל הארץ. מוכנה לקנות בובה של חתן, בובה של כלה, לתקוע, לשים קומות, אני יודעת, לשכב מתחת לעוגה שיצא יפה, לא יודעת מה תעשה, כן? שם היא תמסור נפש. אבל אם בעלה יגיד לה, את יכולה, בזמן שנתת לי את החביתת חנק הזאת, לחתוך לי עגבנייה, את יודעת, הדבר האדום הכדורי הזה, כן, שצומח בגינה, שאליעזר בן יהודה ככה קרא לו, את זוכרת בשיעורים בלשון שלמדת את זה? לא, אני לא מכירה את המוצר הזה, אני לא יודעת איך חותכים, וגם לא יודעת אם יש סכין נקי בכיור, וגם מה שנקרא, וגם תהיה בריא. הוא יכול להגיד לה, היא יכולה להגיד לו, מה הגזמת? שמה, מה הגזמת? אתה אומר, כבר הבאתי לך חביתה, יאללה, מספיק תירגע. נכון. מסטייק הוא ירד לחביתה. אז זה כבר מדרגס. סטייק זה בצהריים, חבית הבית. כן, הנה, היא כבר חמודה, נותנת לו כמה ארוחות, כל הכבוד. סטייפלר היה אומר את זה לילדה. שמה? היו מגיעים אליו זוגות, נגיד שכבר עייפים, אחרי 5, 6, קצת נוח. הוא אומר כבר, אדם יש לו כמות ניסויים. עדיף מלהתייסר מלקום בלילה לתינוקות, מלידה, מצעירים, מהגידול, ולא מצרות אחרים של בריאות. נכון, נכון. כי מה שבן אדם צריך לחוות בעולם, הוא יחווה. ילד אחד, 2, 3, 10, לא משנה. יש משפחות, את רואה משפחה ברוכת ילדים. איזה ילדים עדינים, איזה אצילים, איזה משהו שפשוט לא יאמן. לא שוכחת, גיסי יום אחד הלך לעבוד בבית של משפחה חבדניקית עם 18 ילדים. 18 ילדים. הוא אומר, אני נכנס, אנחנו באים להתקין להם מזגן, אני רואה עוד ילד נכנס, עוד ילד נכנס, הוא אומר, וואלה, עברת מניין, עוד אחד. אני אומר לאבא, תגיד לי, זה הולך להיגמר, זה בית ספר? פתחת פה תלמוד תורה? אני לא יודע, מה הולך? הוא אומר לו, לא, שיהיו בריאים, זה הילדים. כמה ילדים יש לך? יש לי 18 ילדים. הוא אומר, הוא הגיע בזמן ארוחת צהריים, הוא אומר, כל ילד מסיים את האוכל, מרים את הצלחת, אמא, תודה רבה, הולך לפח, זורק, ממשיך הלאה. אומר עוד ילד, באיזה חיוך, איזה שקט בבית, איזה רוגע, איזה אווירה טובה. חבדניקים, לא יודעת, כן? אז כנראה הרבי עושה להם אווירה טובה, כן? $1 אולי, לא יודעת. כן? אז סייעתא דשמיא והרבה עבודה. זאת אומרת, אווירה בתוך הבית. האוויר שיש בבית זאת האווירה. ומי שהרבה פעמים נותנת את האווירה, או את העבירה, זה אנחנו. זאת אומרת, כתוב, כעס של אישה מחריב את הבית. כשאת עצבנית, אוקיי? מכל מיני סיבות. ואם אישה עצבנית, הרבנית, אז מה תעשה? קודם כל שתירגע. היום ברוב הבתים יש קולר. מתחילה בכוס מים קרים, משם מתקדמת. אבל הרבה פעמים כעס נובע
מזה שלא עובדים מספיק על החשיבה. למה אני מגיעה למקום של כעס? תשימו לב. כל בן אדם, תשאלי את עצמך למה כעסתי אתמול? למה כעסתי שלשום? קחו עכשיו כלי טיפולי, בסדר? NLP. לחץ, כניסת שבת, 4, כולם בסבבה. זוזו. יפה. יפה, יפה מאוד, יפה מאוד. אז את אומרת, ערך עצמי נכון, נמוך, שזה בעצם השורש. נכון, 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 נכון. רק מה? אם אנחנו מדברים על תרגיל שהוא תרגיל מעשי, אוקיי? מה שאתם עכשיו עשיתם לי זה CBT. CBT זה בעצם אומר, אם אני אבין את הסיבה למה אני כועסת, כן? את השורשים, אוקיי? תיקנתי את השורשים, גם ההמשך שלי הולך ומתקן את עצמו. אני עכשיו מדברת איתכם על תרגיל, תרגיל בפועל. כשבן אדם עכשיו נופל בכעס כל פעם, אז נכון שאם באמת הוא נופל כל פעם בכעס, אז הרבה פעמים צריך לזה טיפול, כי יש לו כבר נטייה להתפרצויות. אבל עכשיו נפלת בכעס, את לא עצבנית בדרך כלל, עכשיו נפלת בכעס, כן? מה תעשי כדי שבפעם הבאה לא תיפלי בתוך אותו דבר? תנסי לחשוב מה גרם לי להגיע למקום הזה. מה גרם לי? איזה מחשבות? איזה מחשבות היו לי על משה? זה שמשה מעצבן, אנחנו יודעים, נכון? את לא נעלבת, נכון? אנחנו לא אשמים שקוראים לו משה. אם את רוצה שנשנה שם, נשנה שם. יעקב, מהיום יעקב? כן, מסתדר שהוא לא ישמע משה שזה מתאים לך. אבל אומרים, זה לא בסדר. נכון, נכון. אבל זה כבר מדרגות, את צדיקה. אנחנו לא צדיקים כמוך. אנחנו אנשים פשוטים. אנחנו אנשים פשוטים. את צודקת שבאמת השורש נובע מאמונה. כי מי שיש לו אמונה מאוד חזקה לא נופל בכעס. אבל בואי לא נלך רחוק. נלך למדרגת פשוטי העם. אם בן אדם יישב עם עצמו ויחשוב איזה מחשבות היו לי בראש לפני שכעסתי. האם אמרתי לעצמי, אני עבד, כולם עשו אותי פה שפחה, אני האוויר פה של הבית, אף אחד לא שם עליי, גם אם אני אמות לא יבואו להלוויה, לא יודעת, כל מיני דברים שאישה חושבת בתוך הראש שלה, שמה? שהיא באה ואומרת לעצמה כל מיני משפטים, לא אכפת לו ממני, הוא שונא אותי, הוא אוהב רק את אמא שלו, כן? כל המחשבות האלה בתוך הראש, מה יקרה אחרי 3 דקות? RPG. RPG. למה? כי הטענת את עצמך במטעני צד ומטעני חבלה באמל"ח. כיוון שכולך טעונה באמל"ח רגשי, אז אחר כך קנית את האמל"ח הפיזי. אבל כל זה התחיל מאיפה? מאמל"ח מחשבתי. המחשבות שלך היו מחשבות שהביאו אותך למקום שתתפוצצי מכעס. אבל אם תשני את המחשבות ותגידי לעצמך, לא, מסכן, איך הוא עובד קשה, זה לא פשוט. במקום להגיד, מה עובד קשה? אני נקראת על 4 כל היום, מי עובד קשה? מי עובד יותר קשה? נכנסתי ב5 עם כל האוזניים כבר מרוטות, כל הטלפונים שעניתי היום. מה, הוא עובד קשה? אני עובדת קשה. זה מחשבה שתגרום לך להתעצמי. מחשבה שתגרום לך להירגע, זה בסך הכל הוא משתדל, גם הוא עושה, גם הוא מנסה. אז בסדר, אז הוא לא מושלם. אני מושלמת ובלב שלך ברור, כן? אז אם תחשבי ברור, תכעסי. אם תחשבי לא ברור, אז לא תכעסי. אז הרבה תלוי במחשבה שלנו. הרבה מאוד תלוי במחשבה של הבן אדם, לאיפה היא תיקח אותו. אז הוא אומר, תראו איזה סיפור אמיתי שהוא ככה מספר פה. הוא אומר, אני מכיר את הבחורה הזאת, היא באה אליו לקבל ברכה, והיא מספרת לו, תקשיב, הייתי עובדת באיזשהו מפעל, ובמפעל הזה, במפעל האריזה הזה, היה לה בוס, הבוס הזה היה אדם לא ירא שמיים. והיא מתחילה לא להרגיש טוב, והיא ברוך השם הרע, ואומרים לה שאין לה ברירה, מחילה מכבודכם, לצאת לשמירת הריון, היא צריכה לצאת. היא לא יכולה להמשיך בעבודה. והיא נשואה לאברך,
והיא נכנסת ללחץ. היא אומרת, איך אני עכשיו אפרנס משפחה? בעלי לומד כל היום תורה, יש עוד ילדים קטנים בבית, אני אצא, לא יודעת, ייתנו לי ביטוח לאומי, לא ייתנו לי ביטוח לאומי, אני לא יכולה לעבוד, אני מרגישה שאני לא מסוגלת לעבוד. אז היא באה לבוס הזה, והיא אומרת לו, תקשיב, כך וכך המצב. ואני ממש ממש מצטערת, אבל אין לי ברירה, אני חייבת לצאת מהעבודה. הבוס, אדם שהוא לא ירא שמיים כביכול, אין יהודי שהוא לא ירא שמיים. אין יהודי שהוא לא אוהב את השם. אין יהודי שהוא לא מיוחד. רק צריך לדעת להסתכל מספיק פנימה כדי לראות את זה. כאב לו עליה, אז הוא אמר לה, תקשיבי, לא רק שאני מאפשר לך את היציאה הזאת, אני גם אשמור לך את מקום העבודה עד שתחזרי, וגם על החודשים האלה שאת לא נמצאת פה, אני מוכן, נשאר לה עוד איזה 3-4 חודשים, אני משלם לך משכורת. שבי בבית, הכל בסדר, לא קרה שום דבר, אני מכיר אותך מספיק זמן, אני יודע שאת עובדת נאמנה, תשבי בבית, את התקופה הזאת אני משלם לך. היא הייתה בשוק. כן, לא יודעת, בנוסף, לא בנוסף, זה הסיפור, סיפור אמיתי שמדבר פה האדמו"ר הרביעי של זוויל. הוא אומר, אני מכיר את זה מקרוב. היא הולכת לבית, באמת, אחרי 3-4 חודשים, נולד לה ילד. עוברים שנים. טלפון בבית של אחד האברכים. האמא של האברך הזה על הקו. אז היא באה ואומרת לו, תקשיב, עכשיו קיבלתי איזשהו שם, אני מבקשת ממך להקדיש את כל הלימוד תורה שלך, כל הדברים שאתה עושה, לעילוי נשמת הבן אדם הזה והזה, שאני אגיד לך את השם שלו. לוקח את השם, תודה אמא, בסדר, כיבוד הורים, תודה, שלום. הוא מתחיל להקדיש את כל הלימוד תורה שלו בשבילו, את כל המצוות שהוא עושה בשבילו, והוא אומר, אני מתחיל להרגיש משהו מאוד מאוד מוזר. נקשרתי לשם הזה שאני מתפלל עליו, נקשרתי לשם הזה שאני מקדיש את כל התפילות שלי בשבילו, את כל הלימוד תורה שלי בשבילו, אני מרגיש קשר מאוד מאוד משונה. אז הוא מרים טלפון לאמא, אחרי שנים, כן, הוא כבר נהיה אברר בעצמו, נשוי. אומר לה, אמא, את יכולה להסביר לי מה זה השם הזה? מי זה הבן אדם הזה? אנחנו יודעים מי הוא, מה הוא, מאיפה הגיע אלייך השם הזה? אז היא אומרת לו, אני אספר לך את הסיפור. שהיא הייתה בהיריון שלו, אז הבעלים, הבוס שלה, זה בעצם אותו אדם, שהוא אדם לא ירא שמיים. והוא נפטר לפני ככה חודש, חודשיים, ואשתו מתקשרת אליה, ואומרת לה, תקשיבי, אנחנו אנשים מאוד רחוקים בין תורה ומצוות, כן? וכשבעלה נפטר, אנחנו החלטנו שאנחנו לא קוברים אותו קבורה יהודית. עד כדי כך. צערנו הרב, כמה אנשים ב7 באוקטובר הזה ביקשו כזאת בקשה. ביקשו כזאת בקשה לשרוף את הגופה. מסכנים אנשים, לא מספיק שרפו חלק מהם. גם את אלה שלא שרפו הם בעצמם. עד כדי כך התרחקו, לא מבינים אפילו, לא יודעים. איזה צער היום ונורא זה לגופה, להעביר אותה כזה דבר. ומה שקורה זה שבעלה מגיע אליה בחלום, בצרחות אימה ובזעקות, שרע לו מאוד, והוא מבקש ממנה עזרה, ומבקש ממנה שמישהו יגיד עליו קדיש וילמד תורה. עכשיו, היא מסתכלת, איזה קדיש, איזה תורה? היא אמרה לשרוף את הגופה של בעלה מרוב שהיא רחוקה מתורה ומצוות, כן? מי יעשה כזה דבר בשבילה? היא זכרה שבמפעל אצלם הייתה איזה דוסית אחת, כן, שהייתה עובדת שמה. אז היא חיפשה את המספר שלה, אמרה לה, תקשיבי, את אישה דתייה, נכון? פעם אמרת לי שיש לך איזה בן אברך. בעלה הגיע כך וכך אליה בחלום, כולו שרוף, כולו כאבים, זועק זעקות של אימה, ואומר שמאוד רע לו, ושהדבר היחיד שיעזור לו, זה שמישהו יגיד עליו קדיש וילמד בשבילו תורה. את יכולה לבקש מהבן שלך שהוא יעשה את זה? ואז היא מספרת לאשתו מה בעלה עשה עבורה לפני הרבה שנים. ומזה נולד הילד הזה. והילד הזה מקבל על עצמו במשך שנים לומר קדיש על אותו בן אדם וללמוד את התורה לעילוי נשמתו. וקברו אותו רגיל בסוף? כבר שרפו אותו, זהו, כן, אבל לצערנו הרב, לפחות היה לו איזשהו תיקון.
אז בעניין הזה שאמרת שהוא נקשר כשהוא למד עליו, אנחנו, משהו קטן כזה מאוד מחזק. בתחילת המלחמה קיבלנו שם של חייל. ו3 חודשים אנחנו מתפללים על החייל הזה, זאת אומרת, כל המשפחה. אמרתי לילדים, אסף בן אסתר זה השם. לפני שבועיים היו 2 חיילים בשם אסף. עכשיו, הילדים שלי כל הזמן בהבדלה, אסף בן אסתר, אסף בן אסתר, ממש ישבו בתהילים, היה ימים הראשונים מאוד קשים. וממש כולנו נקשרנו לאסף הזה, בלי לדעת, בלי להכיר. ושראיתי שיש 2 חיילים בשם אסף, אמרתי, אני צריכה לראות, אולי חס ושלום, זה אסף הזה. והילדה שלי, אני זוכרת במשך השבת, אמא, הלוואי בעזרת השם שזה לא אסף הזה, הוא לא אסף בן אסתר, הקטנה שלא כך מבינה. ובמוצאי שבת באמת אמרתי לבת הגדולה שלי, תפתחי ותבדקי. ואז היא רואה שאחד מהאסף הזה, היא ראתה קריית מוצקין, אסף טובול, בן אסתר ונחשון. ואז ראינו שזה באמת אסף שהתפללנו עליו. וכמו שאת אומרת שנקשרנו, אני ממש, כאילו פתאום נהיה לי כזה מין חלישות. פשוט ממש, אני זוכרת בוקר למחרת וגם בערב. פשוט ישבתי ובכיתי, בלי להכיר את האסף. אפילו ביקשתי מבעלי, אולי תלך לקריית מוצקין, אם אתה שם באזור, להשיבה. אבל באמת נקשרנו לבחור שאנחנו לא מכירים, בלי שזה, רק בלי שהתפללנו עליו 3 חודשים ובסוף מת השם הוא יצא. אבל אמרתי להם, נמשיך להתפללו נשמתו. זאת אומרת, יש עוד כאילו, אבל זה באמת נכון, שאת מתפללת על שם בלי שאת נקשרת איכשהו לאדם. יש חיבור שכשאנחנו מתפללים על בן אדם, מבקשים עבור בן אדם, ולכן מאוד מאוד חשוב שאישה תתפלל להבדיל, כן? תתפלל על בעלה. תתפלל על בעלה, תתפלל על הילדים שלה, תתפלל על הילדים שלה. אין מתנות חינם בעולם. ילד שהוא צדיק, ילד שהוא ירא שמיים, יש לזה סיבה. יש שם אימא ששברה את תקרת הזכוכית. יש שם אימא כזאת. מספרים על החפץ חיים, שאמרו לו, תגיד, מה אבא שלך עשה שאתה יצאת כזה תלמיד חכם? מה הוא עשה? למד איתך 3 סדרים, התמיד איתך בבוקר, היה איתך באבות ובנים. מה הוא עשה שאתה יצאת חפץ חיים? אז הוא אמר לא לפגוע בכבודו של אבא, אבל החפץ חיים בכלל היה יתום מאבא. נכון? האמא התחתנה נישואים שניים. אז הוא אמר, הזכויות שלי, שאני יצאתי כמו שאני יצאתי, אתם רואים את הסידור הזה? לקח סידור, כל הדפים, הכל מקומט, הכל טבול בדמעות. אמר, אמא שלי הייתה בוכה עליי ימים ולילות שאני יצא צדיק וירא שמיים. בוכה. עכשיו כבר נהייתי החפץ חיים, כן? כבר נהייתי צדיק. אז אולי תפסיקי? לא. תפילה שהיא ממשיכה. האבא של הרב חיים קניאבסקי, הסטייפלר, אומרים שהרב חיים קניאבסקי לא היה בכלל לא היה לו שום גאונות מיוחדת, שום כישרון מיוחד. אפילו היה נחשב טיפה חלש אפילו מבחינת הלימודים. וכשאמרו את זה לסטייפלר, כן, שהוא הבין שהילד שלו לא בטוח יצליח בלימוד התורה. אומרים שהסטייפלר בעצמו, כן, לא חיכה לאשתו, היה בוכה על הבן שלו, שהקדוש ברוך הוא יפתח לו את חוכמת התורה, ושיהיה לו התמדה בלימוד התורה, ושיהיה לו עוצמה, ושיהיה לו הבנה, ושיהיה לו. ומה הוא קיבל? ילד שהפך להיות אחד מגדולי ישראל. זה לא דבר מובן. שר התורה זה לא כל אחד יכול לגדל שר התורה. אבל למה? כי הוא ביקש, הוא התפלל. תדעו לכם, תפילה, יש דבר שנקרא פוטנציאל. הקדוש ברוך הוא בא ושם בבריאת העולם את הפרחים, את כל הדשא, על פני האדמה. אבל הוא לא נתן להם עדיין לפרוח. אתם יודעים מתי הם פרחו? כתוב, ואדם אין לעבוד את האדמה. אין עדיין בן אדם. אז ביום השלישי, ככה כותב הזוהר הקדוש, שכל הצמחייה הייתה רק בפוטנציאל. אבל במה היא לא הייתה? היא לא עדיין פרחה החוצה. היא רק הגיעה עד לקרקע ולא יצאה. אתם יודעים מתי היא יצאה? שאדם הראשון נברא וביקש גשם, ואז ירד מטר, ככה כתוב בספר בראשית. ורק אז יצא הפרח שחיכה לצאת מעל האדמה. הקדוש ברוך הוא בפוטנציאל
רוצה לתת לך פרנסה, רוצה לתת לך הצלחה עם בעלך, רוצה לתת לך סייעתא דשמיא, רוצה לתת לך בית יפה, רוצה לתת לך רכב טוב, רוצה לתת לך בריאות, רוצה לתת לנו הכל, זה אבא. איזה הורים לא רוצים את טובת הילדים שלהם? כל הורה שהוא בריא בנפשו רוצה שיהיה גם טוב לילדים שלו. רק מה? אם לא תגידי לו מה את רוצה, זה יישאר רק בכוח, לא יצא אל הפועל. ככה השם ברא את העולם, שברגע שתוציא את המילים האלה ותגידי לו, אבא אני צריכה, אבא קשה לי, אבא תעזור לי, אבא אני צריכה שלום בית, אבא אני מבקשת ממך על הילד הזה, אבא אני מבקשת ממך על דוד, על יוסף, על משה, על חנה, עליה, לא משנה מי, תנקבי בשמות של הילדים שלך, תבקשי את הבקשות שלך, תפרטי את הבקשות שלך, אז יש סיכוי שזה יצא מן הכוח אל הפועל. בעזרת השם. נסיים באמת במשהו ככה מאוד מאוד יפה שהרב שטיינמן אמר. הוא אמר שתשימו לב שהצפרדעים האלה, כשהם מסרו את נפשם על קידוש השם, לא ראינו שפרעה התעלף מההתרגשות. לא כתוב שפרעה אמר, וואו, איזה צפרדע, כולי הזדעזעות, כן? הרי נבוכדנצר כן התרגש שחנניה, מישאל ועזריה זרקו את עצמם לכבשן האש. אבל לא שמענו שמישהו התרגש מהמעשה הזה שקבוצה של צפרדעים החליטה לזרוק את עצמה לתנור. ובכל זאת המדרש קורא לדבר הזה קידוש השם. מוכיח מכאן הרב שטיינמן ואומר, תדעו לכם, אדם חושב שקידוש השם זה איזשהו מעשה הירואי, משהו ככה מטורף. כן, היה 7 באוקטובר, הוא יצא בכל זאת עם הרובה, למרות שהוא לא חייל ונלחם. נכון, יפה מאוד, כל הכבוד, מצוין. אבל הרב שטיינמן אומר, מכאן ההוכחה שקידוש השם זה עצם זה שאני בוחרת לעשות את רצון השם, נקודה. את יושבת עכשיו בבית, בשולחן שבת, התלכלך השולחן, את יכולה לחתוך נייר מגבת ולנגב את השיש. הקדוש ברוך הוא אמר, לא לחתוך נייר בשבת. הלכה בשולחן ערוך, לא לחתוך נייר בשבת. אף אחד לא יגיד לך כלום. אולי יכול להיות שאפילו את בעלך זה לא מעניין. ואת מתלבטת בינך לבין עצמך, מפריע לך הלכלוך הזה, ואת אומרת לעצמך, לא, אני לא אחתוך את הנייר הזה. היום שבת, אני אמצא פתרון אחר, אני אקח איזושהי מגבת קשה, אשים איזה משהו, איכשהו אני אסתדר. ייקח מגב, לא יודעת מה יעשה, אני לא אחתוך את הנייר הזה. באותו רגע עשית קידוש השם. למה? כי בחרת את רצון השם. בחרת לעשות משהו שהקדוש ברוך הוא אמר, וקטלגת את עצמך בצבא של המלך. באותו רגע עשית קידוש השם. עכשיו, בסתר. עכשיו בעלך בא, מבקש ממך איזושהי בקשה. ואת לא רוצה להסתכל עליו אפילו. שום דבר, מה קשור בכלל? מה, הלב שלך מלא מפה עד להודעה חדשה. עכשיו, אף אחד לא נמצא בחדר שינה שלך עם פונפונים להגיד לך, וואו, וואו, כל הכבוד, וואי, איזה יופי, אחלה בחורה. כלום! ויכול להיות שגם אחר כך הוא גם תודה לא יגיד לך, הכל בסדר, עסקים כרגיל. ועוד יבוא גם בטענות. ואת בוחרת לעשות את רצון השם. את בוחרת לעשות את רצון השם, קידשת את השם בעולמו. ולכן כתוב שאישה שמוותרת לבעלה בחדרי חדרים, מובטח לה שיצאו ממנה תלמידי חכמים. למה? מי ראה? אף אחד לא מחא לך כפיים. לא מחאו לך כפיים, לא צריך כפיים. הכפיים הקדוש ברוך הוא עכשיו עושה לך. הוא רואה מה שאת עושה. וככה כל בחירה ובחירה. גבר הולך ברחוב, יכול להסתכל, יכול לא להסתכל. אין פה את אשתו שהולכת אחריו עם חכה. בוא, תולשת לו את האוזן, מסובבת לו את הראש. לא ימינה, לא שמאלה. לא שוכחת שפעם אחת הלכתי ברמי לוי, עשיתי קניות. היה שם איזה זוג, רבו ליד כל הסופר שהוא הסתכל על איזה מישהי. אומרת לו, אתה הסתכלת? אומר לה, עזבי אותי, אני לא הסתכלתי. אומרת לו, אני ראיתי. אומר לה, תעזבי אותי, מה את רוצה ממני? את משוגעת? לכי לרופא שיטפל בך. אתה לא תעבוד עליי, אני ראיתי מקודם. דתיים? לא, לא.
אז היא לא המשגיח שלו. נותנת לו להסתדר לבד, עושה את התפקיד שלה, להיות אישה נעימה. שכחנו איך נהיים נשים נעימות. כמעט היום המושג הזה של אישה נעימה, נועמת, כן. כן, ספיצ'ר, כן. יותר נועמת או מרצה, בואי, נועמת זה בקטנה, מרצה היא מורה בבית יעקב ומורה ליעקב גם, כן? אז, וגם לישראל וגם לכל מי שהיא יכולה, כן? ואז מה קורה? הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה עשית קידוש השם במקום הזה, בדברים האלה, בבחירות האלה. ובזה נסיים שהכלבים, הבטחתי לכם צפרדעים וכלבים, נכון? צפרדעים גמרנו, ובאמת משהו יפה מאוד על כלבים שכל כך כל כך, להבדיל, כן? קשור אלינו כנשים. כתוב שהצפרדעים זרקו את עצמם לתוך התנור, והקדוש ברוך הוא היה מבסוט ואמר וואו, מסירות נפש וכל הכבוד ויפה. ואז כשכר על זה, מה הקדוש ברוך הוא עשה להם? אחיה, הביא לשם את הצולה, וכל צפרדע שמסרה את נפשה, כן? היה להם מספיק ציוד רפואי ותרמו להם מספיק, עשו אחיה לכל הצפרדעים, וכתוב שכל הצפרדעים האלה קיבלו שכר והשם החיה אותם מחדש. ואז ביציאת מצרים כתוב ולא יחרץ כלב לשונו, מכאן שקיבלו הכלבים שכר לדורות, שלוקחים, מחילה מכבודכם, כן, את הצואה של הכלב, ומזה עושים תפילין ומזוזות. את מה זה אני מקודם אמרתי בבית. לא, אני לא צוחקת. מעבדים את האורות, כן, של הבהמה. הרי את מה כותבים על התפילין ומזוזות? על אור של בהמה. איך מעבדים את זה? בצואה יש חומר חומצי שגורם לקלף להיות רך ונגיש לכתיבה. מאיפה לוקחים את החומר החומצי הזה? מזה, מגללים של... שזה משהו קדוש. בפרק שירה, תקראו פרק שירה, תראו שאני צודקת, בסדר? אז באמת בפרק שירה ככה כתוב שזה השכר שקיבלו הכלבים. נשאלת השאלה, יא אלוקים, הגזמת, לא? אלה מתו בתנורים, אתה מביא הצולה, עושים להם החייאה, חוזרים לחיות. בסדר, שכר, נחמד. אבל אלה קיבלו שכר לדורות, למה? בגלל שלא יחרץ כלב לשונו? עשה פחות, לא יודעת, כאילו. אז לדורות צריך לכתוב תפילין ומזוזות, תורה שלמה נרשמת על הדבר הזה, זה הגיוני? לדורות שכר בגלל כזה דבר, אלה מתו לא נתת להם כזה דבר. אז אמר אחד מגדולי ישראל משהו מהמם. לפעמים יותר קל לך למסור את הנפש פעם אחת, ולמות אפילו על קידוש השם, מאשר לשתוק פעם אחת. זה קשה. במיוחד לנשים. לשתוק הרבה יותר קשה מאשר לפעמים למות, לעשות איזשהו מעשה של גבורה, הירואי, כן? מאוד מזעזע, מאוד מאוד מרגש, אבל לשתוק לפעמים הרבה יותר קשה לנו. לפעמים במריבה עם הבעל, בואי נראה אותך שותקת. תולה ארץ על בלימה, כל העולם יחשב שעומד עלייך, על מי שבולם את פיו בשעת מריבה. בואי נראה אותך בולמת ולא צועקת ולא רבה עם אחותך, עם גיסתך, עם השכנה, למרות שהיא אמרה לך משהו. פה המקום הזה של השתיקה, זה כוח מאוד מאוד חזק של בלימה, של עצירה, שלפעמים הוא יותר קשה מהדבר הכי אקטיבי שיש, הכי וואו שיש, של מסירות נפש. שנזכה לדעת לדבר נכון, להשתמש בכוח הדיבור שלנו נכון, לדעת להשתמש בכוח השתיקה שלנו נכון, והקדוש ברוך הוא יראה את המסירות נפש שאנחנו עושים, וישלם לכולנו, לכל עם ישראל, שכר טוב על כל הדברים. בשורות טובות.